בליק, כאשר תישאר לך דקה, אני אשמיע צפצוף כזה, כאשר אבקש ממך לסיים דבריך, יישמעו שני צפצופים. בסדר? אתם מושמים את זה כל הזמן? התחלנו את הספירה לאכול, אבל לא בטח, תודה. קודם כל, באמת, ברכות על האירוע הנפלא הזה, ובאמת, אני חושב שתפיח חשוב מאוד, ובאמת, קצת חבל שהוא יצא, כי באמת חלק, אולי, בהבנתי, חלק מכללי הדיבייט זה הקשב. וכשהתחלתי להיות חברי כנסת, שאלו אותי מה אני רוצה לחוקק, אני רוצה שני חוקים, אמרתי, א', שלפני שאתה מבקר מישהו, אתה מפרגן לו, ודבר שני, שאחת לחודש כל חבר כנסת יצטרך להציג במשך נאום שלם את הדעה ההפוכה לדעתו. ונדמה לי שזאת קצת הכיוון. אני ממש אראה לא פה, אני כן רוצה לפרגן לו, כי באמת מה שהוא אמר על עצמו, הוא רק המעט, הוא באמת אדם עם רקורד של עשייה ממשית למען ירושלים, ובכלל חברתי וכלכלי, באמת על כך קטונתי. ולאחרי זה אני כן רוצה לומר שבהחלט הוא שכנע אותי. שכנע אותי שבאמת ממש לקח לי את הפרק של ישעיהו, שבדיוק אומר שירושלים צריכה להיות בית אלוהי יעקב, כדי שינהרו אליו כל הגויים. ראינו מה קרה. אני ממש לא מתגעגע לדבר שאנחנו מציינים בו היום 50 שנה, לניצחון הגדול ביותר של העם היהודי אי פעם בהיסטוריה. כשעמדו בכל רחבי העולם הערבי, הפגינו, תל אביב, תל אביב, אנחנו בדרך לחסל אתכם. והיה פה ירושלים עם חומה וגדר תיל וצלפים ירדנים שירו לעבר האזרחים. וברוך השם, אנחנו לא שם היום. ברוך השם, ירושלים היא עיר יהודית מאוחדת. אתה יכול להיכנס לכל בית מלון, לכל בית חולים, לכל מפעל הייטק, לכל בית מרקחת ולראות שם יהודים וערבים חיים כאחד. בעיר מאוחדת, כי ירושלים בניגוד לבבל, שבבל היא עיר שכולם חושבים אותו דבר, וכולם בעלי אותו דעה, וכולם בעלי אותה דעה פוליטית, בדיוק כמו אפשר לומר ברית המועצות לשעבר. ירושלים היא בדיוק ההפך, היא עיר בית אלוהי יעקב, עיר בית תפילה לכל העמים, שכולם באים וכולם פונים. ירושלים בדיוק זה שמה, עיר הדיבט, ירושלים עיר שלום, ירושלים זה בדיוק המהות שלה. ושלום איננו לא, רק לא להילחם זה בזה, אלא זה התרגום המדויק של שלום, זה ההרמוניה, הייתי אומר diversity, spiritual diversity. ולכן זה בדיוק הגיוון של כלל הצבעים. כשאנחנו אומרים בית צלל לכל עמים, זה לא כל עמים צריכים להתגייר ולהיות יהודים, אלא בדיוק זה עיר של הרמוניה, של קשב לכל הדעות, כאשר אם אנחנו נחזור למציאות שהיינו בו, שחילקנו את ירושלים, שהיא עיר של מלחמה, אני לא שונא את הערבים שחיים בתוכנו, אני רוצה שהם יפיקו את מלוא התועלת מהעובדה שירושלים היא עיר של שלום, עיר יהודית. תודה רבה.